צריך להתחיל לעשות כושר גם בשבוע הבא, אין יותר תירוץ של הניתוח. כן, אני נתתי לעצמי קצת פטור כי הייתי on the face הרבה זמן, אבל אני גם צריך לחזור לשחות וכאלה. דוק. איפה העניינים פה? יש פה גם מישהו לדבר איתו, לא? צריך, זה טוב. כזה זה גם טוב. שיגעוף. מה זה? זה אתה עשית את הגלוגלו? אתה צריך אותו לוקח? איפה צריך? יש לי כבר צריך, אתה רוצה לקח? לקחתי. לקח פצצות במקום שיפועים? מה שטוב לך, מה שטוב לך. אני לא מסתובב עם ריפועים. ריפועים זה לקחת ממי שהרקת. זני. מה נפל שם סגול? אם מעניין אותך? לא, יורים עליי, יורים עליי רון. אוי, כמעט. סנטו. אתה מוכן למות כבר? תגיד, אני רוצה לקפוץ עליהם. כן, אני חייב. יאללה, טוב. מה עשית צריך לך בזמן? מה אתה עושה את הצריפים? נוחה. יורים עלינו משמאל. אוי, צלפו בי. הנה, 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 בעץ, בעץ רון. מת? איפה הוא? כמעט מת. הוא ירד למטה, איפה הוא הלך? הוא ברח עם גפל לאנשים. אחרי, נראה לי כי הלך שם מימינה. הנה, הנה, הוא רחוק, הראו בו. יורים ויש שם שלושה שנלחמים בו, יש להם נשקים של זה. יש להם נשקים של זה. של דונטלו, וואי, אין לי כדורים בכלל רון. אין לי כדור. בואו נלך, אין לי כדור ל-M16. אין לי כדור לסנייפר, אין לי כדור לכלום. יאללה, אני רק עם שוטגן. בואו ניקח נראה לפעול פה פיצה או משהו, מה זה? מה זה לא פיצה? לא, לא היה לו כדור אחד גם. כדורים? אה, אתה צריך כדורים, כדורים למה זה? לסנייפר ולרגיל, למרסס. תודה, נשמה. כך. תודה רבה. כך, קח את כל הסנייפר, אין לי, לא צריך אותו. תודה רבה, תהיה בריא. יש פה דרך, אתה רוצה לקחת דרך ונטפל עליהם? כן, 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 בטח. אבל תיזהר שלהם נשקים של דונטלו. אתה צריך להיות מרחוק, אתה אומר. לא, אפשר גם לקפוץ עליהם, אבל להיות מוכנים לעניין. אתה צריך. פרוס אותם כאילו? כן, כן, שים להם צריך. הנה הם פה. הנה, הנה, הנה. איזה נמושות, תאמין לי. אין הוא הלך? הוא הלך. איפה הוא הלך? הוא הלך עם איזה נשק, הוא עוד דפק, ראינו ברחוק. מה בואו? וואי, וואי, תשמע, עשו עלינו פה סיבוב רציני. רואים עליי מהכיוון הזה של העץ. כן, כן, נראה אותו, הוא... אז אותו אחד עם הדרמטלו. כן, קח את הצריח, בוא נלך פה, בוא נרדוף לך במרכב, בוא. קח את הצריח. לאן הוא חושב שהוא בורח, הנקניק הזה? לאן הוא חושב שהוא בורח? הוא לא פה, איפה הוא? טובים. טוב, בוא נלך להביא את ה... אולי יש משהו שהרג את פנסינג, כן. כן, בוא נלך להביא אותו. בוא נלך לשתות אותו פה. טיטן, טיטן הכל. לא פה? שימה שלהם. מה בוא נחפש אותם פה? מה זה, יש פה סגול משהו? הנה הם פה. פה רון, הם פה, הם מצליח.
תרוג אותו רון, תרוג אותו! תרוג אותו רון, תרוג אותו! אה, זאת אומרת, אני לבד השנייה, הבאת אותי, קח אותי, קח אותי. תשקיעו אותי במיטה. עושה חריפוי פה. יאבא, לולו. אתה נסיך. יאללה. אני נגמרו לי כדורים ואני כזה ממשיך לחכות לטעון, אני כזה למה אתה מחכה לטעון? פשוט תחליף נשק. כן, בדיוק. היה שם הרבה הפתעות. מה קחת להם? יוינט לזה? עשית להם? לא. עוד לא, יאללה, בוא ניקח. עושה להם יוינט, יש פה כתרים, יש פה עניינים, יש פה סיפורים. נחת ליוינט לפנסי. תעשה יוינט למה שאתה רוצה. שקטר לקחת? יאבא, לולו. שקטרים, עניינים, סיפורים. איזה נשקים. שיגוף. בוא אבל נחזור לרפות, כי אין לי... אה, אנחנו צריכים לנסוע אבל. טוב, בוא נתרפא פה. אתה רוצה לשדרג עניינים או שאתה... לא, לא, אחר כך, אחר כך. הם שדרגו. אנחנו לקחנו משודרגים כבר. בוא ניקח זה, אני רק טוען, ונמשיך לחפש ריפוי איפשהו למה אין לי ריפוי. כן, כן, חייב להשיד. אני צריך ריפוי... אפשר לחזור רגע לקחת פה את הנשקים שנפל להם האלה שניסים? לא, לא, בוא ניכנס פנימה, נחפש ריפוי ואז נמשיך. אני אפילו לא רוצה לראות מה זה העיריות האלה, לא מתעסק. מה יש לנו גם ממולנו, בכל כיוון יש העיריות. אני ממשיך... אני ממשיך דרכו, אחי. אה, לא יודע, אז הייתי לא טורט. אתה רוצה להרוג אותו? תביא להרוג. אבל זה רק אחד, איפה החבר? איפה החבר? קח את הטורט, קח את הטורט, קח את הטורט. יאללה בוא. קח את הטורט, אני מפחד. יש פה ריפוי, אין פה ריפוי, יש פה ריפוי של הבן. יש לו ריפוי של הקטנה. אה, אתה צריך חיים, יש לי להביא לך חיים, יגלו, בוא קח. אם יש פה, יש פה דג, יש פה דג. עם. עם. יש לי להביא לך. הנה, הנה, אני מסודר, לקחתי דג, בוא. בוא. יש פה חברה, בוא ניקח את החברה. זה אתה, זה אתה. חכה, אני אביא את החברה. אני אביא את החברה, חכה, חכה. אני מביא את החברה שתהיה איתנו ונמשיכה. טוב. אוי, גם נתנה לי שילד, איזה כיף. תודה, חברה. זה, זו חברה שזורקת ריפויים עליך. אה, כפרה עליה, בואי בואי לשחק. החברה המשפריצה. גם טופפה, גם. החברה השמיצה איתו. יריות, רון, יריות שם, זה. אתם רחוק איתנו, מוש. אוי. זה הלך אליהם? וואו, כן. הוא דופק בו. וואי, צולפים, צולפים, יזור, זור, זור. בואו, או שתקרב אליהם, או ש... העניין מגיע, הם צריכו לבוא. בואו, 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 אני אקסר לכם, בואו. הבעיה הכי טוב, טוב. היא טובה ברגע, היא תגיד, תפעפע, היא מפעפע, אל תדאג לה. אני משתגע לזה. היא תפעפע, אל תדאג. נגיד לבוא אחריי, היא תפעפע. יש פה איזה שיח שצופה על היופי הזה? יש פה איזה שיח, אפשר לפתח את העניין, בואו נפתח את העניין. הנה יש גם שיח, בוא. אתה יש עליך את המדליה? כן. בוא תשכח מלכודת. עשה מלכודת, אל תדאג. שיגעוף. מה זה חברה פגז, תקשיב, צריך לשמור עליה, גנו. מה זה, אני נותן לה קו ויותר מה שאני נותן לך נראה לי. מה זה? ככה מפרגנת לי בחיפוי. כן. מה, אם לי יצא טוב. יבוא לי מה יש שם. בטח לא משהו לכתוב הביתה, לא משהו מעניין, אבל בסדר. איפה הנבלות שהיו כאן? מתודדים אותי זה. ריוז. בעניין למעלה? לא, צד ימין יש לנו. צד ימין? שעשה איש, אני אמרת לצחיק את העיגול. יאללה בוא. כנס. אהלי, מה יהיה? נמצא בזה? אני אגיד ללכת לשם. כנס, כנס, לא כנס, כל טוב. עשית פה אוכל לך, תגיד. כן, כן. כל טוב. אתה נוסע לפה שהיה יריות, שתדע. כן, כן, כן. אתה לא רוצה לנסוע ליריות? אתה נוסע אליהם, למדליה. אני מרים, אני מרים, אני מרים, אני רואה, אתה מולד, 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 נורון. וואי, פרגל סנאפר, תקשיב, וואי, הם טובים. מה, יורדים עליהם?
כן, כן, דפוק בו. לא יודע. טוב שוער, איזה יופי, איזה תירוכים. תקשיב, יש לך פה נשקים, חביבתי, הנה על העולם. חביבתי עיני, טנק טנק, עיני עיני, גלנק גלנק, יש פה שילדים. יואו, האמת אלה היו חבר'ה, לא מהאגודה למען. לא מהסבתות? מהסבתות, לא, יש לך פה את הקלט של הבחור. אני בא, אני בא, אני אקח את השילד אם אתה רוצה, יש פה שילד. אני בא לקחת, אני בא לקחת הקלט. מה, אני אקח את התורת או שילדים? מה אתה אומר? היה לי עדיף שילדים. לא, אני אוהב תורת. אם אתה רוצה, אני אקח את התורת, קח את הפצצות. לא, אני לוקח חיים, אני לוקח שיקוי חיים, טוב לנו. אז אני לוקח את התורת במקומך, אני אוהב תורת. אתה צריך לפרק אותו קודם, אתה צריך להגיד לו להיות... להיות קופסה. אה, חכה. איזה פירוק הבאנו בהם, יאללה. שיגעון. קח את ה... יאללה, אני מעדיף גרפלה. תודה. יאללה, סבבה, יש פה עוד מכונית חדשה, משהו? בדרך יש מכוניות חדשות בעניין. אין פה איזה מכונית... יש מכונית, בוא. מכונית של שלושתנו, בוא. אליפות. וואי, וואי. נו מה יהיה? אני אהיה כאן כל היום? וואי וואי. אני מתעסק עם המפה כמו טומטם. אתה נוסע לאנשים, תיזהה. כן כן, אני אצא פנימה. איזה קצר לצד של העיגול שם לקרח. כן כן, בואי אני אשים את הלכה. בואי להתחיל להילחם עכשיו בעוד אין לבינם. ויש בן אדם? הם מלחמים, הם מלחמים. וואי, תשמע, כולם עם הצבא נינג'ה, זה נהיה כאילו go to... כי זה חזק רצה. בן אדם חומת לו מאיתנו, הגענו. איפה? לא בא לראות. זה עצמון שלנו. יאללה, אני עושה מה שאתה אמרת לי, נכנס פנימה לאש את הקרח. כן, בוא נתק את העיגול. שתנו סעיש. עכשיו זה הזמן לשחק את העיגול. חוזרים לזה. אין די. לביש. לביש. לשדרג, לשדרג. די! מה זה אמרת? די! מה עובר עליך? הוא באמת סובל מפיגור, נשבע לך. טוב שלי, טוב. טופ 5 זה טוב. תוריד את הסימון שלך גם לשם. אמרתי לך, הוא סובב פיגור, הם שינו משהו. מה? אוי, אוי, לאן אתה מביא אותנו? לביש. אבל העיגול לא קרוב ללביש, איך לביש? יש עיגול חדש? לא לביש, פה. איפה יש? איזה סיעה. יאללה, תביא אותנו. אבל אין לנו מלכודת, מלכודת זה טוב. בוא נחליף את ה... בוא נשים מלכודת. יאללה, בוא נמצא שיח. אין לנו איזה שיח, בוא יש פה אנשים, הוא רוצה ללכת עליהם? יאללה, בוא נלך עליהם, כפר אחת עם פעם אחת, תעזוב, הנה זה בדיוק. בוא נשאיר פה איזה מלכודת. לא, בוא. פה בתוך השיח, לא? הנה, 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 הנה. מה חבר? טוב מאוד. איפה באמת? אוי, הם באים לנו מהצד, הם מעקפים אותנו. תהיה, תקשיב, צריך לברוח. בוא נעלה לה, זה קח את העניין. איפה הוא יורה עליהם? איפה הוא יורה? הנה, לא, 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 שם. איזה פירוק. יאללה, שישה, שישה, תקשיב, תעשה את זה כתוכנית, אנחנו רואים גם אותם. תקשיב, הוא רונה איך איפשהו. יאללה, בואו. ברכב. אני איתך, כנס. קח את התורת. תקשיב, בואו נשאיר פה מלכודת, קח אותנו, כן. פנימה, נשאר, קח אותנו לשם. עזוב, עזוב, יש שיח, בוא, בוא. אם יש פה דברים שאנשים שמתו, כן. נשאיר פה מלכודת, נשאיר פה מלכודת. זורק מלכודת, בוא נכנס פה לסיח. לא נראה את זה מפה. בסדר, נבוא, נבוא, נבוא. אתה תשמע אותם. כנסי לשיח. אנחנו במלכודת, אנחנו בשיח, תיתן את הכל. לא, צריך כדי, אני תאום. אני מותר. אתה רואה גם את העיגול, הנה, יש בו נראה לי משובה לזה. הם יבואו עכשיו אלינו, הנה הם באים, כי כן. איך שאני שומע צעדות, אני פותח צריח. אוקיי.
הנה, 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 באים. חבר שלו ברח, חבר שלו נוסע ברח. טוב, קח שילי, יש לך שילי פה? יש כל מיני דברים, חכה, אני טוען, אני נכנס לרכב, אני טוען, קחתי לו את הנשק של צווי הנינג'ה. טוב, חזק, חמישה. תכף היא תרפא אותנו, אל תדאג. הוא בא, הוא בא, הוא בא. הנה, הוא אומר לך איפה הוא גם. איפה עוד בן אדם? מה זה, הוא פופץ מהעין, הוא ברחוק. הוא מצבים. איפה הוא, אז לא תירצת אותך, חבר שאתה תורצת את אשק, אל תשגע, יקפצו עלינו. סר. מאמן, אני אקח את הזה למקום יותר טוב. אני אפתח אותו בפנים. אני אבדל שהוא יהיה פתוח כאן. טוב. אני מביא את המלכודות. תשאיר אותה, חמישה אנשים, תחת אנחנו יודעים איפה הם. נראה לי בן אדם אחד לכיוון כאילו הערים שם. הוא מתחבא שם בטח, הוא צריך איזה שלא יבוא לנו מאחורה. כן, תדאג. אחד רחוק מאיתנו, אבל הזוג השני יושב פה. זו הבן אדם או הזוג. אתה רואה כאילו איפה סימנתי? איפה סימנת? נראה לי איפה שהוא פה, לפי הסימון של הבמפה. כן, כן, יש מצב שהוא יבוא משם. הוא במחורי העץ ההוא. אנחנו בעיגול השני, לא? כן, אנחנו בעיגול הפנימי. צריך קצת פנימה, אבל לא נורא, אנחנו קרובים. הנה, יורים עליו, יורים עליו, יורים עליו. הצריח? הצריח מת, הוא ירה עליו. הנה הוא. לאן הוא הלך? וואי, אני בחוץ, אני בא. הוא הרס את הצריח, אבל הבן זונה. תיזהר, תכניס את החבר, תכניס את החבר, בחוץ. שלא תמות. יש פה שיח, אבל הוא לא בפנים. הוא לא בפנים, אבל הוא קרוב. הנה, יש שם אנשים נראה לי, מה זה הדברים שנפלו שם? מה זה, יש פה... תראה, אתה רחוק ממני, מה יש? יש פה נשק של צווי הנינג'ה, בוא. יותר נלחמים. כן, וואה. הוא ניסה להפיל אותי. הנה, כן. הוא חי, הוא מת. שתי זוגות, זה אנחנו עובד. בוא. זה אנחנו עובד. תקשיב. רון, הנה. פה בן אדם, מאחורינו, רון. יש בן אדם מאחורינו, רון. בוא פה, רון. כאן. הנה הבן אדם. וואי, פירק בי. איפה? זה היה עם הצבא הנינג'ה הזה. הצבא הנינג'ה זה טוב, מה? זה שני אנשים, זה מחייב, רון. תן לך. יש, הרגנו את היותר טוב, רון, שלנו, אנחנו מולו. אל תמות. פרק מתי. דאג לזה. הוא יצא. יש לך את החברה. פרק לו את העץ. טוב, שואל. הגיע לנו. טוב, שואל. איזה פירות. עשר הריגות וארבע אסיסטים. וואי, כן, אני שלוש הריגות ועשר אסיסטים. 13 איש, הרגנו 13 איש, טוב מאוד. וואלה, יפה, לא.